אשתו של הרבי לובביץ, זכר צדיקה לברכה. ביתו של הרבי הרייץ, אמא של מלכות, שבתף שין ממחת, עשו את החשבון לבד, כבית שבט, תף שין ממחת, היא נפטרה. כמה מילים, אולי דרך סיפור, סיפור שבעיניי מהווה לימוד גדול גם בקשר לזוגיות, לגדלות נפש, לאצילות, לקשר שבין איש לאישה. סיפר רבי יהודה לייב גרונר, זכר צדיק לברכה, היה המשמש בקודש של הרבי לובביץ' במשך עשרות של שנים. עשרות בשנים עמד לימין הרבי, נפטר בתחילת הקורונה. סיפר רבי יהודה לייב גרונר שבתשע"ח, כשהרבנית נפטרה, הרבי היה יושב שבעה בביתו רחוב פרזידנט בברוקלין, ואחרי שחרית יושב שבעה, יושב בסלון ומקבל את הקהל לניחום אבלים. ככה שחרית מלכה וערבית, וחלק מהזמן הוא היה עולה ומתייחד עם עצמו למעלה בחדרו הפרטי. סיפר הרב גרונר שבאחד אחד הימים של הניחום של השבעה, אחרי צהריים, כשהרבה היה למעלה, היו דפיקות בדלת, הרב גרונר היה בבית, פותח את הדלת והוא רואה את העוזרת, עוזרת הבית, ששירתה בנאמנות את בית הרב הרבה שנים. העוזרת הייתה גויה, והעוזרת נכנסת ושואל אם אפשר להיכנס. הוא נותן להיכנס, ואז תשבת על השולחן, תשבת ככה על הכיסא, על השולחן בסלון, פניתוך לשם, ואז היא רואה את הרבה ומתחילה לבכות. הרב גרונר ניגש אליה ותשב לידה ואומר לה, נו, עבודה גדולה, כן, בטח הייתי קשורה לרבנית. אז היא אומר אותה, כן, הייתה אישה אצילת רוח ועדינה ביותר עשרות בשנים אני פה בבית, אבל זאת לא הסיבה שאני בוכה. אז אמרה, מה הסיבה? אז אני אספר לך. אלו, אני פה כבר עשרות בשנים עוזרת לתפעול הבית, ואני זוכרת איך כשהרבא קיבל את הנשיאות והתחיל בקבלת הקהל, והתחיל שכל מסע חב"ד ויהדות ארצות הברית על כתפיו, איך היו נראים פה הימים. כל אחד מבין, זה לא יום ולא לילה. אבל כל ערב הרבי היה מגיע הביתה, ואני רואה איך הוא ככה כתפיים שמוטות, מסע כל העולם על כתפיו. אבל אז הוא היה מתיישב ליד הרבנית פה בפינת האוכל, והם שותים תה במשך כ-20 דקות, חצי שעה. הרבי היה שותה תה עם הרבנית ומספר לה מה עבר עליו היום, מול מה הוא צריך להתמודד. והיא הייתה, שוחחת איתו ואמרה עוזרת, וראיתי איך מדקה לדקה הכתפיים של האדמו"ר נזדקפות, איך הגב מתיישר, איך הקמטים מתיישרים, ואיך בעצם אותו מפגש יומיומי מחזיר ונותן כוח לרבי ליום הבא. ועכשיו היא אומרת, אני רואה את הרבי, אני שואלת, מי ייתן לו כוח מעכשיו? ובאמת התבטא פעם הרב מלובביץ' שהוא
החצי שעה עם אשתו בערב, הכוס תה, היא חובה עליו והיא זכות עליו כמו הנחת תפילין בכל יום. אז הרבנית חיה מושקה, ובאמת אומרים החסידים שמאז תפשין ממחת, אחרי פטירת הרבנית, הרבי לא היה אותו דבר בהרבה מובנים. תראו, אנחנו ממשיכים במסע אחרי שעמדנו במרגלות הר סיני, קיבלנו תורה. באה תורה ומבקשת מאיתנו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, מרשי כשולחן ארוך, ואלה וב מוסיף על הראשונות, התרגום של עשרת הדיברות לתוך פרשת משפטים, 53 מצוות כמניין גן, גן נעול, מעיין חתום. ונשאלת השאלה, מה המחנה המשותף של כל המצוות הללו? מה הנקודה החורזת? אז אפשר להגיד שהנקודה החורזת זה עשרת הדיברות, ואלו המשפטים זה תרגום מעשי של כל עשרת הדיברות הללו, וזה לא נכון, זה ודאי נכון. אבל עדיין, אם מסתכלים לעומק הדברים, אני חושב שאפשר לראות נקודה מאוד מאוד משמעותית, שהיא גם מהווה את הבסיס אולי גם של כל עשרת הדיברות, ובטח ובטח של הפתיחה והכניסה לחודש אדר, ובטח ובטח את הכניסה לפורים. ואנחנו שם, אנחנו בפורים, ומי שעוד לא הבין, אנחנו כבר בפורים. בלי ספק, אם עוקבים אחרי המהלך של פרשיות, פרשת משפטים, כל המצוות עוסקות בנקודה אחת, והיא הנקודה של, הייתי קורא לזה במילה אחת, כבוד. היום העולם בסערה גדולה, מדינת ישראל מרגישה מאוימת, לפחות חלקה, מרגישה ערב דיקטטורה, מרגישה איום על חוק כבוד האדם וחירותו, ובשם חוק כבוד האדם וחירותו שוללים את הכבוד ומבזים כל קדוש בעולם. אם מסתכלים על הפרשה הזאת, אין ספק שזה מהלך הפרשה החל מעבד עברי שמצווים בכבודו, וחלה בגנב וגזלן שמשלים 4 ו-5 כי מצווים בכבודו, דרך היחס לאלמנה, לגר, ליתום, שמצווים בכבודה. וככה, תסתכלו על הפרשות עכשיו, על כל הפרשה הזאת, כשאתם קוראים שניים וגם אחד תרגום, ותראו איך הדברים מתחברים באמת לכל הפרשה כולה. הכל סביב הנושא של כבוד. כבוד, תמיד זה כבוד לאחר בעם ישראל. כבוד האדם, כבוד העולם. כמו הזכרנו את רבי מקוצק, שסיים פטירתו גם, כ"ב בשבט, אז רק נגיד שהרבי מקוצק דורש על הפסוק, אם ענה תענה אותו, צעוק יצעק אליי, שמוע ישמע צעקתו. פסוק הפרשה שלנו, כן? אם ענה תענה אותו, אומר רבי מקוצק, מה זה הכפל הזה? אם ענה תענה, צעוק יצעק, שמוע ישמע. אומר מקוס, תדע לך, כשאתה לא נוהג כבוד, ואתה מתאכזר לחלש, לעני, לגר, ליתום, לאלמנה, אז יש פה כאב כפול. כשאתה מענה אותו, הוא זוכר את העינוי הראשון, מענו תענה אותו. אומר את האלמנה, אם היה לי בעל, לא היו מתנהגים אליי ככה. אומר הגר, אם הייתי אזרח והייתי שורשי, לא היו נהגים אליי ככה, וכן הזה הדרך. אז כשאתה מענה אותו, בעצם יש פה עינוי כפול, ענו תענה, הוא זוכר את הכאב הראשוני שלו.
ולכן צעוק יצעק אליי, זה צעקה כפולה, גם על עכשיו וגם על המקום שמנו הגיע, ולכן שמוע ישמע, יש פה שמיעה כפולה. כבוד זה לא רק לראות את הכאן ועכשיו, אלא לראות את כל המציאות של האדם. לא סתם, הלל הזקן, רבי עקיבא, מעמידים את כל התורה כולה על היסוד הזה, של הכבוד של האדם, שמה שנוא עליך תעשה לחברך ואהבת לך כמוך. בלי ספק, זה אחד הנקודות המאתגרות ביותר שלנו כבני אדם, להעניק כבוד, לפנות מקום לאחר. לא תמיד מי שחושב כמוני, לא תמיד מי שרואה כמוני, לא תמיד מי שרוצה כמוני. ובלי ספק, אנחנו יודעים שאחד מהביטויים של עקבתא דמשיחא זה חוצפה יסגא, זה ההפך הכבוד. ההפך הכבוד. הפרשה שלנו, שהיא ביטוי מעשי לכל עשרת הדיברות, עוסקת במצוות שסובבות סביב שמירת כבוד האדם. שמירת כבוד כל המציאות כולה. לא לזלזל בדברים קטנים, בדברים גדולים, באנשים, בבעלי חיים, ברכוש, בדוממים. בסוף לא לזלזל בעצמי. דיברנו על זה כמה פעמים, שאדם בא לעולם, הוא נולד עם בגד לבן. כל מה שנדרש ממנו זה לא להכתיב. לא נדרש ממך לעשות כביסה, נדרש לא להכתיב. וככה כל בוקר אדם אומר, אלוקיי, נשמה שנתת בי היום, תאוריי, בגד לבן, בכל עת עם בגדיך לבנים ולא שלמה המלך. רק תישאר עם הבגד הלבן. אחד מהאדמו"רי החסידות אמר שכל מה שהיצע הרע בעצם מנסה להשיג זה שאנחנו נשכח שאנחנו בני מלכים. זה כל הסיפור, שנשכח שאנחנו בגדים לבנים, שנשכח שיש לנו כתר על הראש, שנשכח מה תפקידנו בעולם, ואז אנחנו מרשים לעצמנו להתנהג כאחרוני בני האדם. בין אם זה איך שאני אוכל, בין אם זה איך שאני שותה, בין אם זה איך שאני מדבר, בין אם זה איך ומתי שאני ישן. תראו שהשולחן ערוך אומר שתחליט והמפתח לקיום כל השולחן ערוך זה שיוויתי השם יהיה תמיד. שהאדם יהיה בחוויה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו בכל מקום, במאכלו, בשתייתו ובשנתו, בכל מציאות. עד כדי כך שכתובה לך שהאדם יוצא משירותים, נכנס לשירותים, הוא צריך להגיד התכבדו מכובדים, מלאכים מלווים אותו. רק מי שיזכור רק את זה. אתם יודעים, המלאכים זה מוגזר, תחשוב שעל הכתפיים שלך יושב הרם שלך, ראש שיבה שלך, אבא שלך, אמא שלך, כל אחד ממי שיש לו יראה. איך אנחנו מתנהגים? איך אנחנו נוהגים כשהטסטר לידינו? כבוד האדם, כבודך שלך. מסתר איש מסתרים, אנוכי לא יראינו. כל המצוות האלה, אז יש פה עבד, תכבד אותו. אז מה אם הוא עבד שלך? תכבד אותו, תצא למלוקים שלו. יש גנב. אז אם הוא גנב שור, עושה, מתחשבנים עם זה. ארבעה או חמישה? אם הוא גנב שור, שור הלך לבד, שלם חמישה. גנב זה, שחר את הסל הכתפיים. נו, הוא כבר, הוא כבר התאמץ, הוא כבר נפגע לו כבודו, הוא כבר משהו ממנו נפגע, אז תוותר לו, שלם רק ארבעה. מה זה? עד כדי כך, כן, עד כדי כך. אנחנו צריכים לעשות איזה תיקון עצום.
לא סתם, הרמב"ם כותב בהלכות מתנות עניים, אני מודה שאני לא זוכר את המקור בעל פה, אולי פרק ז' הלכה ב', אולי, אני לא בטוח, לא חותם על זה. את ההלכה אני יודע להגיד, שאפילו אני מתפלל בשביל הצדקה, צריך לתת צדקה. והעוולה זועקת, כאילו, אני מתפלל בשביל הצדקה, צריך לתת צדקה, מה חיטאתי? הוא מתפלל בצדקה, צריך לתת צדקה, מה? תשובה, כן, מאותו נקודה, רוצים לשמור על כבודו של העני. כבודו של העני שהוא ירגיש שיש לו מה לתת לאחרים. אגב, זה הנהגה מאוד חשובה, אם יתרגלו לזה, זה יכול להיות מאוד... כל פעם שאתם נותנים כסף לעני, תבקשים ממנו ברכה. א', זה מאוד ברכת ידיעות, לא תהיה קלה בעיניך. אבל אני חייב, אנחנו לקראת פורים, אז חייב לספר קצת את זה, בדיחות של דוסי. פעם מישהו בא לרוגת שובר, אמר לו, הרב, תברך אותי. הוא אומר, אני אברך רק על אוכל. אז אמר לו, לפחות הרב יברך אותי מקל וחומר. טוב, אל תהיה בבגת אדיוט קלה בעיניך. קל וחומר הרב. אומר לו, הרב בצובר, אז אתה רוצה שאני אברך אותך מדין קל וחומר, תברך את עצמך בלי קל וחומר. עוד שתי דקות, אנשים עוד יבינו, קרא תראה, זה יגלגל. בסדר, זה בדיחות של הרב בצובר, צריך את... צריך להראות שאולי. אחר כך, שיעור ה' שיסבירו לשיעור, כן. אבל בא יהודי פושט יד, אתה נותן לו כסף. יש פה איזו הפרת איזון, נכון? פתאום הוא, מה שקורה זה שהוא מקבל ואתה נותן. יש פה איזו עמדה, איזון מופר, אתה מעליו. בוא תדאג לכבודו, תגיד לו, נו, תן לי ברכה, ואז גם הוא נותן לך משהו. ואז מתהפך הגלגל, אתה מקבל והוא נותן. עשה חסד עם היהודי, זה מלבין גדול, המלבין שיניים לחברו, יותר ממשקה וחלב. תן לו את התחושה שהוא נותן לך משהו. לפעמים זה חסד. סבא, סבתא, אבא, אמא, דודים, רוצים לתת לך משהו. ואתה אומר, לא, לא צריך, לא צריך, לא צריך. זה לא תמיד, בגלל שאתה צדיק. לפעמים זה הרבה אגו. לא רוצה לצע, אבל הוא רוצה לתת לך, תעשה איתו חסד, תקבל ממנו. אז כך אומר הרב, הלכות מתנות עניים. אומר הרב, הלכות מגילה, שהכי הרבה צריך להשקיע במתנות לאביונים, בפורים, שאין לך שמחה גדולה מזה. כשאתה שומר על כבודו של השני, כשאתה מרומם את כבודו של השני, אתה מתרומם אתה בעצמך גם. לכן פרשה הבאה זה פרשה תרומה, ולשאול להתרומם. הרומו מתוך העדה. כשאדם מעניק, אז הוא רלוונטי, משמעותי, משפיע. קל מאוד ליפול לתחרות. קל מאוד ליפול לאגואיזם, קל מאוד ליפול לשמחה שמשחרר את כל הגבולות, ואז אין, כן, כן, כידוע שיר הילדים, פורים לנו, שכח את הכל. מי לא זוכר את הימים בתיכון שאתה מחכה לפורים רק כדי לסגור חשבונות עם כל המורים, ו... יש פה רק אחד שזוכר את זה, שהשאר זה אחר. זה לא עכשיו עוד עם המורים ולהשפיל אותם והמורים מה יעשו? צריכים לחייך כי אחרי אתם לא יוצאים גברים כל התרגום של עשרת הדיברות זה כבוד האדם כבוד המציאות כולה אנחנו חייבים לתת את הדעת על זה ולהתקדם בזה ולהשתפר בזה כל אחד בתוך עצמו וכולנו ביחד לתת כבוד
ואז גם בעזרת השם אנחנו נזכה לתן כבוד השם לעמך, תהילה ליריאך. שוב, לא כבוד בשביל להסתרר חלילה, כבוד מבחינת מקום ויכולת להשפיע ולהופיע טוב בעולם. אני חושב שהנקודה הזאת שהפרשה מלמדת אותנו זה לא לראות רק את עצמי, או בעיקר לא את עצמי. זה חידוש גדול מאוד בעולם שלנו. כנגד מה שאומרים ברחוב, אם אתה לא תדאג לעצמך, מי ידאג לך? אנחנו אומרים, אם אתה לא תדאג לעצמך, מי ידאג לך? מי ברא אלה? מי זה ריבונו שלנו? אני מעדיף שריבונו שלנו ידאג לי ולא אני, אתם שואלים אותי. אם אתה משמח את שלי, אני משמח את שלך, אומר הקדוש ברוך הוא. שום דבר טוב לא יכול להיבנות רוחנית מדאגה וראיית עצמך. כן, לפעמים זה לא נעים, לפעמים זה מסובך. הנה, שבת שעברה היו פה כך וכך שבושים, ואנשים היו צריכים לזוז בכיסאות. ראיתי פה כמה, נהניתי, אני חייב להגיד, לא נהניתי שאנשים זה, אבל ראיתי כמה חבר'ה שבאו בערב שבת וראו שהכיסא תפוס. אז הם הלכו בשקט ובעדינות ובצלינה למקום אחר ופה למקום אחר. אז א', אפשר ללמוד מזה לעבור 5 דקות יותר מוקדם, אז יש גם ממש, אומרים, ככה מספרים מהאגדות, לא ראיתי אבל שמעתי שיש שיעור לפני שבת, 5 דקות, איזה אגדה אורבנית. אבל, והנה, גם השבת, חסדי השם עלינו, יש נהירה של חיילים, תלמידים שלנו, 25 חבר'ה בערך, ועוד אני מניח שגם יהיו פה כמה שבושים. אז לפנות מקום זה לא אומר שזה טוב, אז אני אסע הביתה, כי לא צריכים אותי. עדיף, אני עושה חסד. לא זאת הכוונה. אבל בהחלט, בהחלט להריח, בהחלט לפנות, לאפשר, בחדרים, בכיסאות. רבותיי, אין לנו בתור בן אישי הרבה מה לתת. בואו, כאילו אנחנו יודעים, כאילו, גם כשאני צדיק ונותן מעשר כספים, אחרי הרבה הרבה חודשים, כמה זה יוצא? כמה מאות שקלים, ואני ממש מרגיש רוצה. אבל יש לנו אפשרות להתחסד בגופנו ולתת כבוד והכנה לאדר, לכל הפושט יד נותנים לו, ולתת כבוד לאחר, לתת כבוד לעצמי, ומתוך כך להתפלל לקדוש ברוך הוא, שקדוש ברוך הוא באמת ייתן כבוד לעם, לארץ, לתורה, לומדי התורה, שזה יהיה בבחינת מלא הארץ זה היה את השם. אז שוב, אני ממש מתעצל, השתדלתי לבוא מוקדם, חתכתי באמצע, לא אכלתי מנה עיקרית, אם זה מעניין אתכם. לא שהיה כזה הפסד גדול, בכל אופן. אז אני עדיין ככה, קצת איחרנו ואני מתנצל, אבל מקווה שהיה שווה לחכות. שיהיה ערב טוב לכולם. חבר'ה, שיהיו של פורים רגע, חכו רגע.